בייננס טסטנט, לאחר שתירשמו משם ותעשו חשבון, נוכל לעשות גיט פה וליצור את ה-API שלנו. נראה לכם דוגמאות בסרטונים הקודמים ליצירת API. לאחר יצירת ה-API והסיקרט קוד, נוכל להזין מטה ולהמשיך. לאחר שיצרנו API וסיקרט קי, נוכל להתחיל לקדם ולהריץ את מחברת הג'ופיטר פייתון. כרגע אנחנו נכנסים למערכת של הטסטנט למבחן ונבדוק את חשבונות הבנק, המטבעות. פה יש לנו כמה נתונים שהם לא כל כך מעניינים אותנו. מפה אנחנו נוכל לראות שיש לנו מטבעות, BNB, Bitcoin, BSD, שתי BNB. בערך כל חודש זה מגיע עם אחד ביטקוין. כרגע אני ספרתי פה קצת, אז מראים שזה USD, Ethereum, ליצקי, USDT, XRP ואלפי מאות של עשרות מטבעות שמסחרות בבורסת בייננס. אפשר לקחת את הקוד ולאחר מזה למטה להדביק את זה איפה שנראה בהמשך. זאת עוד אפשרות, יש לנו בעצם שני אפשרות להריץ את זה, אם זה במחברת שזאת המחברת, או אם בתור סקריפט שאנחנו הופכים את זה לפייתון ויכולים להריץ את זה בענן באופן אוטומטי. פה אנחנו נריץ כרגע אסטרטגיית Long Only Trader. אנחנו רואים את התיקיות, פה יש לנו את הקוד שאנחנו מעדכנים אותו עם כל הערכים, Open, Close, Volume, Complete. אנחנו יכולים לסחור לפי 1 minute, 3 minute, 5 minute, 1 hour, 4 שעות, 12 שעות, 1 day וכן הלאה. אנחנו מציעים את כל הערכים של הקוד שאנחנו רוצים שהוא יסחור בשבילנו. ופה זה בעצם פעולת טריידר שתפעיל לנו את הבוט הזה שהוא בעצם ביטקוין USDT. אנחנו נסחור על 1 minute. הוא מראה לנו שזה טריידר סימבול ביטקוין, טריידר דאטה, טריידר ויילנט. הוא מראה לנו בעצם את כל הערכים. זהו קוד פשוט. קוד, אנחנו יכולים להריץ אותו בתור פייתון, בענן, בתור סקריפט. נעבור עם עבודה עם נתונים היסטוריים בזמן אמת. נוכל להריץ פה קוד נחמד מאוד. כל הדברים שפה אנחנו בונים אותם לאט לאט, אנחנו בונים את הקוד הזה עם כל הערכים, ואם אתה סוחר ויש לעשות את זאת משלך, אנחנו נוכל להכניס לפה את הערכים שעתינו למסחר אמת שלך. כרגע אנחנו עוד פעם בטריידר 1 ווליום. זאת בדיקה בעצם שאומרת לנו שנוכל להפעיל את זה דרך המחברת. קודים שיכולים להריץ לנו פה את הדוגמה.